למ? בפרקים הקודמים, רן תמכון? כן. אוקיי. אחרי ש... רדפנו אחרי שנשמתו, אחרי שחיסלנו את רוברנד ורדפנו אחרי רוחו שעברה. שמש לו. מה זה? אחרי הנשמה שלו. כן, אחרי הנשמה שלו. כמובן זה קרה אחרי שהפלנו אותו פעם אחת. הוא התחשמל מהעמוד וקם חזרה על רגליו. ואז אברושט אומר, לא, אתה נראה כמו אבקה, והופך אותו לאבקה, כי יש לו דיסיניגרייט, זה אברושט, כמובן שהוא עושה דברים כאלה, הוא חזק, קוסם. הוא שולח קרניים ירוקות. רגנר אמר, אני אשמיד את כל העמודים, והלך לסשן ארוך של חיסול עמודים מרושעים. שום עמוד לא נשאר עומד אחרי שסיימתי איתם. בדיוק, שום עמוד לא נשאר עומד אחרי רגנר. זה היה מאוד מרגש. זה היה כזה... כמו ש... איך קוראים? במה ששלחתי. זה היה חבל מאוד שלא היו יותר עדים לדבר הנפלא הזה שהיה. נכון, זה כזה, רגנר כזה, תוקף עמוד, אנחנו כזה נלחמים על החיים שלנו, רגנר תוקף עמוד. כן, בזמן הזה שאר הקבוצה סתם עשתה שטויות, נלחמה בכבישי המתכת של טרוברנד, הקרבי המתכת, נצקה כמעט נפל, אבל שרד בסופו של דבר, פצוע מאוד, ואברוס הצליח למצוא דלת סודית, מחדר צדדי. שם הוא ראה את גופו של טרוברנד והרוח שמנסה להגיע אליו והחליט גם זה נראה לי כמו אבקה, הוא פשוט שלח עוד קרן ירוקה כי הוא יכול. הוא הרים מהגופה טבעת נפלאה שהבין לאחר זמן מה שמאפשרת לשלוט עם אוטריזיישן הגבוה ביותר בכל יצוריו של טרוברנד, ולאחר מכן הקבוצה החליטה פשוט לנוח בחדר בזמן שכולם עשו שטויות. רגנר סיים סוף סוף להשמיד את אחרון העמודים הארורים, והצטרף אלינו גם למנוחה של שעתיים, בה טצקה ריפה את כולם. כן, אז בסוף בסוף המפגש הקודם, אילן כתב תוכנה ואחרי את הדיון על כמה מספרים זה נכון, הגענו למסקנה ש... אם אתם לוקחים 2 short rests, אז אין שום בעיה שהוא ירפא את כולכם, וכולם יחזרו למקסימום, והיכולת שלו will recharge. רגע. כן, 2 short rests. מי שצריך 2 short rests כדי לעשות דברים אחרים. כן, רגע, עכשיו יש לי את ה-awaken, נכון? אני שלחתי לך את זה בדין דביון. כן, נכון, כמעט שכחתי. אברוס הרגיש כוח נוסף מתעורר בספר הקוסמי, הקסמים האדיר שלו. כולנו חיים לחיים מלאים, נכון? כן. אוקיי. תסמן לך חיים מלאים. אני אסמן לעצמי חיים מלאים. ואת החיים ולא את המוות תסמן. את ה-awaken? לא את היותר חזק? אני לא זוכר כבר. איפה היינו? לא, צודק, זה האקסלן... אקזולטד. הוא עלה לרמה האחרונה נראה לי, לא? כן, אז זה אקזולטד. הוויקן זה השני, אקזולטד זה השלישי. אז הנה, שמתי לך את האקזולטד ברשימה. 12 פחות 7 זה 5, נכון? אוקיי, זה אומר אבל שיש לי... זה אומר שיש לי 2 ארקיין ריקאברי. או, מדהים. So I will use arcane recovery and then I will arcane recover again. Nice. I will double arcane recovery. Double your recovery arcanely. כן. כן, אז למי שזה מעניין אותו, ה-exalted אכן נותן לו 2 recoveries, והוא עכשיו יכול להכין עוד לחש. נכון. Nice. נויז. אוקיי, אני אחזיר לחש רמה 2 לחשים רמה 3, 2 לחשים רמה 4. ועכשיו אני אעשה מה שאני תמיד עושה. להכין פיט. אתה הולך להכין רגל? כן, זה שם מוזר. כן. אוקיי. Weird. Weirder.
ערן, את הכבישים הרובוטים אפשר לתקן עם מנדינג? עם הרבה הרבה מנדינג. האם לרגנר יש את הידע איך לתקן אותם אבל? כן, כן, בגלל שהוא חקר, בגלל שהוא חקר את הדבורה המרחפת ולאורך הרבה זמן, הוא מכיר את זה מספיק כדי לתקן את זה, אבל הדברים האלה גדולים ומורכבים יותר, אז ייקח זמן. גם אם אתה רוצה לשלוף על זה פאבריקייט, אז זה ייקח זמן, כי זה מנגנונים מורכבים ומסובכים. האם אני יכול... כמה זמן ייקח לך? אני בדיוק ניסיתי לשאול, אבל קטעת לי את חוט המחשבה, ניסיתי לשאול את הקול שבראש שלי. הקול שבראש שלי. הקול שבראש שלי. כמה לדעתך ייקח לי לתקן את זה בעזרת מנדינג, וכמה לדעתך ייקח לי לתקן את זה בעזרת פאבריקייט? אם זה מנדינג, יש לו גם את שיר להשתמש בה בתור מנדינג. זהו, מבחינת ה... מנדינג הולך קצת מוזר, כי הוא סוג של מריץ לאחורה את הזמן של חפץ שנשבר. ומה שחשוב לזכור זה שזה דבר אחד, כמובן שפאבריקייט יהיה הרבה יותר מהר, אבל זה דבר אחד להחזיר אותם למצב פיזיקלי תקין, ודבר אחר סוג של להנפיש אותם מחדש. נהיה אני מגיע, סורי. חבל מאוד, זה הכוכב של השיחה שהיה צריך ללכת. יפ, בסדר, אני בינתיים אכין את הפיט שלי. כן, ערן, מה אתה חושב על להוריד מרגנר את האייקון של פרון? אפשר לעשות את זה. אני בטוח שהוא בעצמו ישכח, גם. למעשה אני בטוח לחלוטין שהוא ישכח. גם לא נראה לי שהוא באמת מתרכז על משהו עכשיו. על שיר עדיין צריך להיות Freedom Movement? לא, כתוב Expired. זה תלוי, זה האפקט מהשער שאמרת שתגיד מתי להוריד אותו, זה מאתמול. השער פעל עליה. כן, אבל אמרתי ששיר עבר של רגנר עדיין לא. אה, אוקיי, סבבה, אז תוריד את זה. אני אעשה, אני אוריד את זה, דלית. אמרת אז... מפגש, תחילת מפגש קודם אמרת לשנינו להשאיר את זה עדיין, אז ולא אמרת להוריד מאז. דרך אגב, רק שתדעו, השארתי לשיר, יש לשיר עכשיו יכולת לעשות שילד פעם אחת ודיימנשן דור פעם אחת. איזה קסם אני בחיים לא צריך להחליף, לקחת. בחיים לא צריך? אני בחיים לא אחליף, אני בחיים לא אחליף. קאונטר ספל אתה לא תחליף? פיירבול? דיספל אתה לא מחליף? לא, פיירבול אני יכול להחליף. קאונטרספל אני דיספל אתה בחיים לא תחליף. קאונטרספל אני בחיים באמת לא אחליף, אתה צודק. אין סיכוי שאני אחליף קאונטרספל. גם דיספל אתה כנראה אף פעם לא תחליף. כנראה, כן. יש יותר מדי זה. אז אני... unprepared the counterspell, oh my god. אוי לא. אני מרגיש unwizardly. מה אתה עושה? אז למה אתה עושה unprepared לקאונטרספל? אמרת שאתה אף פעם לא תחליף אותו? כי מה שאני עושה... כדי להוסיף לעצמי ספל סלוט, בעצם, אני לוקח את ה... אני עושה, אני יוצר פיט שנותן לי ספל אחד, ואז יש לי גישה לספל הזה. למה שלא פשוט תערוך את כמות הספל סלוט שיש לך? אני לא יכול לערוך פה את כמות הספל סלוט שיש לי. אתה מדבר על ביונד או על פאונדרי? אני מדבר על ביונד, לא פאונדרי. הבנתי. ביונד. אוקיי. כן. אז נצאתי דרך קצת עקומה, אבל היי, זה עובד, so, you know. כן. מה שכן, זה צריך להוריד אז באופן ידני את הספלסלוט, אתה משתמש בזה. למה? מה? אם שמת את זה בפיט. כן. אז תשתמש בפיט, אתה צריך לזכור להוריד את הספלסלוט אם כשאתה משתמש. לא, זה פשוט מוסיף לי למקסימום של הזה, זה כאילו זה האק כדי שעדיין יהיה לי את הכתם, אבל זה לא באמת חלק מהזה. איך לכל הרוחות אני צריך לערוך הזה, זה כל מטומטם. הבנתי, חשבתי שאתה יכול להטיל בעזרת הפיט הזה. לא. הבנתי, אוקיי. כאילו עקרונית כן, אני פשוט לא עושה את זה. הוא פשוט עוקף את המערכת של D&D Beyond כדי שמשהו צריך לעבוד. מעולה, מעולה. רגע, אבל... הגרימואר לא נותן לך את האפשרות הזאת?
לא. לא נותן לך איזה אפשרות? לא. הוא לא, פשוט לא עושה כלום. הוא פשוט בא ואומר לך, יש לך עוד אחד, שתדע. זה כן. כולם יודעים שבתור המערכת הרשמית שיפעיל את עם Wizard of the Coast, יש להם את כל הטכנולוגיות ואת כל המערכות כדי שזה יפעל בצורה מושלמת, ערן. שמע, אני עקבתי אחרי ה-Dare Update שלהם עד שהם הפסיקו את זה, ואני מדי פעם ככה זה שומע גם את אדם, גם את דייב כזה מתארים את איך הם יישמו דברים מסוימים, אני חושב לעצמי, וואו, אנחנו עשינו את אותם טעויות לפני 10 שנים, הייתי מצפה שאנשים ילמדו כבר. זה הבעיה, שאתה מצפה שאנשים ילמדו. אוקיי. רגע, מה הייתה התשובה בנוגע לכמה זמן זה יכול לקחת לתקן? מבחינת פאבריקה זה כמובן יהיה יותר מהר, אבל זה דבר אחד לתקן את זה, וזה דבר אחר להנפיש אותה מחדש. זאת אומרת, אתה יודע איך, אבל זה כולל גם מדע, גם קסם וגם קצת אמנות. ואלה, שאלתי כבר על אנימייטר אובייקטס, נכון? לא. מה עם אנימייטר אובייקטס? אם אני מטיל עליהם אנימייטר אובייקטס, אז הם יתפקדו כאנימייט אובייקט שהוא huge. זה יהיה כמו מיטה ששמת עליה אנימייט אובייקט. זה מאוד מצחיק לעשות לשחקנים שלך ששט מטיל אנימייט אובייקט על מיטה, ובאמצע קרב מול שדים יש מיטה שמרחפת אליהם. זה יהיה לו נראה את אותו to hit כמו של טייני, משמעותית יותר נזק. אבל זה לא אותו דבר כמו היצורים האלה. רגע, כמה זמן רגנר יחשוב שיקח לו להנפיש אותם? האם על רגנר יש בכלל את הקריסטלי הכוח עכשיו כדי להנפיש אותם? זאת אומרת, ראית את המונפשים, אז הקריסטלים נמצאים בפנים, אבל כנראה שצריך להתאים אותו מחדש, כנראה שצריך לחוות כמו שצריך, זה יכול לקחת יום. כן. לפחות יום על אחד. אז אם ניקח אותם איתנו, נוכל לעשות את זה בהמשך. כן, אבל לא מאמין שיש לנו זמן לזה. זה, אבל אתם גם יודעים שבקומה 13, שהיא סוג של פרנדלי, אם אתם נזהרים מהתולעת, אתם יכולים לעשות תוכל כמה שאתם רוצים. עכשיו התולעת שייכת לאברוס. לרגנר. אתה רבעת אצל רגנר בסוף. נכון. אברוס נתן את זה לרגנר. נכון, לא צריך להיזהר מהטבעת. אז שם תוכלו די לאסוף כמה שאתם רוצים. אברוס בחור נחמד. להיזהר מהטבעת לעומת טבעת. הנה, כן, מסתבר שכן. דרך אגב, אחת השאלות שלי בסוף הקמפיין זה למה אברוס הוא לא פול גוד? טוב, בסדר, אז אני אומר בואו נמשיך. כן, אני... אין בעיה. אני פה, רגע, אנחנו חיים מלאים. Okay. רגע, מישהו השתמש היום בפרל אוף פאוור? לא, אני בשיר בשמחה. זכור לי שאני לא השתמשתי. רגנר, השתמשת בפרל אוף פאוור? אוקיי, ערן, בשעתיים האלה אני גם עושה אטון לפרל אוף פאוור. שואב קסם רמה 3 ועושה אד אטון. אוקיי. כן, אני אעשה אותו דבר עם ה-Road of the Pact Keeper שלי. חבל שאין לי אותי Road of the Pact Keeper, הייתי צריך לקרוא פשוט בולג של Road of the Pact Keeper פלוס אחד. כל מנוחה קצרה. ממש, זה דברים שאתה צריך, אנחנו היינו צריכים לקנות פשוט מלא מה... זה כמו שהמטטים שערן שונא, אז גם את אלה. אני רוצה לקנות 50 Road of the Pact. אין מספיק שעות ביום לכולם. זהו, שאם אתם רוצים... דעתי זה דווקא שימוש נהדר. אם יש לכם חפץ שפעם ביום מתאים לכם חלק מהכוח קסם בחזרה, זה דעתי סבבה לגמרי. אחד הדברים שלמנמת מאוד אהבתי בקומה 9, בבית ספר לקוסמים, זה שיש להם סטיו כזה שהם שותים אחרי שהם מתאמנים כדי להחזיר לעצמם ספל סלוט. מרה קסם. כן. טוב, יאללה. נרדה? או שאנחנו רוצים, רגע, רגנר, אמרת שהגילוי אלוהי שלך אמר שזו הייתה הסיבה שלנו להגיע צפון, אז אין סיבה להמשיך צפון, נכון? אני לא אמרתי שזו הסיבה, אמרתי
יש משהו למעלה שיוכל לעזור לנו בהמשך. לא, אבל כשראינו אותם כאן, ערן אמר שאנחנו יודעים שזו הסיבה, זה אומר שזה כאילו האלוהי שלך. זה הסיבה, כן. ערן אמר את זה? כן. זה אני פספסתי. כן, כן. תזכיר לי... הקולות בראש שלי אומרים כאלה. תזכיר לי מה אמרתי בדיוק? כשנפגשנו בטרובירן אמרת שזו הסיבה ללכת צפונה. כן, כי אם נחסל אותו יהיה לנו יותר קל בהמשך. אבל הוא אמר לנו את זה בתור שחקנים, אני חושב, לא בתור דמויות. יכול להיות, וכנראה שאם אני אמרתי זה, אמרתי משהו בסגנון של זאת סיבה שתעזור לכם כשהלכתם לטפל בזה. לא הסיבה. הבנו. אז ערן, תוכל להעביר אותנו לחדר של הסטיבס? לחדר של? הסטיבס. מי זה סטיב ולמה יש כמה ממנו? סטיב, סטאפ, זה אותו דבר. מקלות שעושים איתם קסם. המטות, אוקיי. הסטיבס, ערן, הסטיבס. נה, אתה לא מבין מה זה הסטיבס, אוקיי. לא סטיבס בתור סטיב ברבים, סטיבס בתור מקלות. אז אומרים לזה סטייבס? זה לא סטיב, זה סטאף. אומרים סטייבס ברבים? סטייבס. אתה מתעסק בטארות, לא? אתה לא מכיר את הדברים האלה? לא נורא. טוב, דסקה, אל תשכח לומר לנו אם אתה רואה שוב יצור מרושע. עכשיו גרמת לי לחשוב על זה שזה יהיה רעיון ממש טוב, לעשות להקה רק עם אנשים קוראים להם סטיב ולקרוא לה דה סטיבס. לא שמעת על The Steve Project? רגע, אפרוס, זה לא נראה לך מוזר, כאילו יש פה איזה דלת סודית כבר? אז בקצרה, הרעיון היה שמשהו כמו... אנשים אספו, אני חושב, חתימות של מדענים מפורסמים של... שאומרים ש... נו, שינוי אקלים לא קורה, ואז בתגובה לזה אנשים אספו רשימה משהו כמו פי שמונה יותר גדולה של רק מדענים שקוראים להם סטיב. שאומרים ששינוי אקלים כן קורה. יפה. טוב, בואו אני אסתכל פה. האם אני רואה משהו שנרגע, רואה, נראה, מרגיש? כל תחושה, כלשהי... אני נזכר כבר. לא, אתה יודע מה? גלגל לי investigation. אני חושב שרגנר יכול לעשות את זה עם מייסון טול ביתרון או משהו. אוו, יאללה, רגלר, תעקוף אותו. תעקוף אותו ולמצוא דברים סביבים. אבל זה אינטליג'נס, מייסון טולס ביתרון. עקרונית זה, סורי, ערן, אני אטיל עוד פעם, התבלבלתי בזה. זה 21 בקיפ, לא? זה לא רע. הוא גלגל חיסרון בטעות, ערן. כן, זה אמור להיות. אמרתי, 21 בקיפ, לא? זה לא רע. כן, כי פאקינג וויזארד. הוא הצליח לגלגל יותר מ-10 בניגוד אליי. אני רואה שיש לי סמית טולס וטינקרס טולס, אבל אני מניח שזה אותו דבר לכל הטולס פשוט. זה פשוט אינטליגנציה פלוס פרופישנסי. כן, אני פשוט... רגע, זה ביתרון, רגע, מה זה יתרון? חמש, ניצחתי. אם תקרא לזה רק טולס, בלי הסוג של הטולס, זה יהיה רלוונטי לכל הטולס. אני מכיר הרבה אנשים שהם טולס. כן, אבל אני מכיר אנשים שהם טולס. כן, אבל צריך לזכור מה אני יכול לעשות, ופשוט צריך להוסיף גם את המייסון טולס. אוקיי, אני כן אתייחס לתוצאה היותר טובה מהגלגול הראשון של אברוס, שזה 24 ו-15. אז שניכם יכולים לשים לב שזה לא חציבה, המנהר הזה זה לא חציבה רגילה, זה נראה כאילו מישהו באמת פשוט... נו. זה מדויק מדי, זה חלק מדי, זה כנראה שדבר, אברוס יכול להשוות יותר בקלות על ידי סוג של disintegration ray או משהו כזה. והחורים האלה מה, זה פשוט פספוס? זה פשוט כיוונו לא בצורה ברורה עד שהחליטו לאן הם רוצים, אם החליטו בכלל. חבר'ה, אני מחכה ספציפית לא לעבור את הפינה עד שאתם מגיעים כדי שערן לא יעצור את המשחק. It's too late. שיר, את יכולה להתקדם? על מול הפנים שלי. אני מנסה, זה לא... אי אפשר שבאמת סקוויזינג פה, אז לא. אני לא רואה פה עוד משהו, אני מניח. לא, זה פשוט כזה... משהו לא ברור חצב את הדבר הזה. וכמובן לקח את הקיר המקורי איתו. אז מה, יכול להיות ש... כאילו, והם ריצפו את המקום, ערן? זו השאלה הכי מוזרה. הם ריצפו את המקום?
לא, זה פשוט... כן, חלק מזה מרוטף וחלק לא. זה הגריד. זה הגריד, זה לא מרצפה. אוקיי, זה שונה לגמרי. אז האם יש... אתה רואה פה ציור של מטה שיכול לעשות דיסינגרייט? אני מחפש מטה שעושה דיסינגרייט. שנייה, אני לא טועה. למה, אתה רוצה לשים דיסינגרייט על הסלט שלך? כן, אתה לא מכיר את זה שאתה כאילו... אתה כזה בא ואוכל סלט, ואז כזה יש איזה ירק שהוא פחות טוב, ואז כזה מה אתה עושה איתו? זורק אותו פשוט? לא, אתה דיסינגרייטי. סלט, דיסינגרייט, אחי. כמובן. תדע לך שזה הדבר ברוסיה. סלט דיסינגרייט. ברוסיה סלט אפילו אותך. לא יצא לי, אבל... וואו, אין באמת משהו ש... אין מטה שאני מכיר שיכול להטיל דיסינטגרייט, אפילו לא סטאפ אוף דה מג'י. כן, זה למה זה היה לי מוזר. בחדר של המטות יש קיר שמלא בדיסינטגרייט. מה? שוב? זה מה שזה מוזר, דווקא בחדר של המטות יש קיר שמישהו יפציץ עם דיסינטגרייט בלי הפסקה. יש עוד כמה דברים שיכולים לגרום לזה... חוץ מאשר דיסינטגרייט, אבל שמתם לב גם לצורה של זה? כן, כמו ברק. זה ברק אמור להיות? זה נראה כמו ברק. אבל זה חתיכת ברק שעשה דבר כזה. הסטאפ אוף לייטנינג עדיין שם? בציור? או שהציור שלו הרוס? הוא אמר שכן. לא, הוא בצד השני. חזיב ברם. הוא נמצא פה. זה בצורה של ברק. ואנחנו רוצים עוד פעם? אנחנו רוצים לנסות עוד פעם לעשות דיספלים עד שנשיג את זה? מצאנו רגע, זיהינו בזה קסם? יש מקום שזיהינו, יש פה משמאל משהו שזיהינו קסם ואמרנו אולי ניקח את זה ואז אמרנו... כאילו ניסינו איזה שלוש פעמים וזה לא עבד. כן, יש סוג, עבור שיכול לזכות סוג של אבג'וריישן על הקיר המערבי ו... אני מניח שיכולים לראות סוג של ניסיונות עבר להיכנס בכוח כי הקיר עצמו, ספציפית המוזאיק של ה-Staff of Thunder and Lightning סדוק, חרוך ו... אוקיי, אז יש לי שני דברים לומר. אחד, אני יכולה לנסות להשתגר לצד השני של זה אבל אין לי מספיק כדי להשתגר חזרה. שתיים, אם תשימו עליי את הברכות הטובות שלכם, יש סיכוי שאני אצליח לבטל את הקסם, אבל יש ניסיון אחד. אוקיי, אז... אני לא בטוח שאנחנו רוצים לבזבז את הקסם שלך עכשיו. כאילו, זה דבר טוב הדבר הזה, אבל אנחנו... הולכים להילחם במגה פאקינג בוס. או... איך שלא קוראים לבחורה הנחמדה שאני לגמרי זוכר את השם שלה והוא רשום לי פה לגמרי. אז אתם בטוחים שאנחנו רוצים ללכת? ארטוריה! ארטוריה כשאין לי קסם בכלל? כן, אני לא חושב שזה רעיון טוב להילחם בארטוריה. ארקטוריה. עדיין אפשר לחקור את המקום ואז להשתגר רחוק מארק אל החדר המוגן שלו. בכל מקרה, לא, בסדר, אל תדאג, בגלל שאין לך, אז החלטתי לעשות מעשה ולהכין Dimension Door. אוקיי, אז מי מכם רוצה לנסות דיספל? מי רוצה לקבל את ברכתו של מורדין? לא כולם בבת אחת. אתה רוצה ניסיון אחרון, אברוס? טוב. אוקיי, אז אני שם לך ליד על הכתף, מי ייתן ומורדין ינחה את ידיך. זה כזה טעות, לא נורא. קצו ספל סלאט. אתה חייב להאמין אברוס, you gotta believe. You just gotta believe. תוסיף את ה-D4 בשביל הפלקס, כי מורדין בירך אותך. אוקיי, 28. 28! נכשלת, לא! הקסם שחוסם את הברק השתחרר, עכשיו הברק מגיע אליכם. איך אתה יודע אם הצלחת או נכשלת? הוא גלגל 20 TV,
ככה הוא יודע. לא, זה לא משהו שאברוס יודע. בוא נתחיל באלף. קודם כל, כי לפני שאנחנו מתחילים את זה, אז אני אטיל... דטקט מג'יק, אתה רוצה לומר. דטקט מג'יק, כן. כאילו, אני צריך לראות אם משהו השתנה, אז אני צריך להטיל דטקט מג'יק. אז ניקח 10 דקות ואני אטיל דטקט מג'יק. אוקיי, לגיטימי. אתה מטיל דטקט מג'יק, ואחרי שאתה עושה דיספל, אז אתה רואה שההילה שוכחת, אבל עדיין נמצאת שם חלשה. אוקיי, אני מתחיל להתקרב. אתה פחות או יותר מניח יד אחת על המטה עצמו, והדלת כמו, אתם מכירים את הדלתות האלו שיש להם ציר אחד, ופשוט עושות כזה ככה על הציר, ציר המרכזי, אז ככה זה נפתח. מהר אחריו, שלא ייעלם לנו. גו, גו, גו! רואה ורוס, אני אמרתי לך, אתה רק צריך להאמין. להאמין במורדין! בוא נתרחק רק מהמגן, כי יש סיכוי שהוא המקור לברק הגדול. אז אתה עשית מולטי קלאס לברד? החדר הזה הוא יחסית ריק, הוא בכל זאת בגובה של החדר הקודם. הדבר היחידי שאולי מעניין בו זה שעל הקיר המערבי שלו, הקיר הצער, יש מה שנראה כמו מגן מפלדה, שעל הפנים שלו יש פרצוף שדי כזה, שמפנה לכיוונכם מבט חמוץ, כשקסטין ברונז סביב הפרצוף היא כזה להבות. אגנר, אתה גם עד, אתה אמור לדעת מה זה מגנים. אתה גם נפח, אז זה עוד יותר חשוב. כן, הכל נפח, קם גמד, כאילו הרבה דברים, אבל מה הקסם אומר? מה הדטקט מג'יק אומר? אני שואל את ערן, מה הדטקט מג'יק אומר? אומר. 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 חברים, להירגע. חברים, אני עוצר אתכם. שגם המגן של הרג'וריישן. אוקיי, של המגן הרג'וריישן? כן. שאלה האם זה מלכודת? חכה, אני אגיד לך, כי יש לי היסטוריקל נולדג' ויש לי... מה עוד יש לי? איזה עוד רמות יש כאן? לא, אתה צריך להסביר לי מה אתה עושה. אני זורק על הפיצ'רים שתגיד לי האם הם רלוונטיים. הוא גמד, הוא נפח, זה מגן שנראה ייחודי, מה נראה לך? הוא אמור להכיר אותו כנראה. אני אמור לדעת, אוקיי, אני רוצה לדעת אם אני יודע את ההיסטוריה של הדבר הזה, או של הפסל הזה, ואם אני יודע לפי ה-historical knowledge שלי... אני חושב שמבחינת רגמר... זהו, מבחינת ידע היסטוריה, הדבר של סטורנקן נראה לי לא רלוונטי זה בכלל. מבחינת... אני צריך לזרוק את זה, just in case. מבחינת רגמר כנפח, אני בטוח שכבר כמה פעמים בא אליו איזה גמד צעיר שחושב שהוא נורא מגניב וביקש ממנו לרקע על המגן שלו איזה עכביש או נחש או גולגולת או כל דבר כזה מטומטם אחר כדי שירגיש שהוא נורא נורא מגניב. אני אגיד שאם גמד יבוא לרגנר ויגיד לו תשים לי עכביש, אני לא מרגיש שרגנר יהיה סבבה עם זה, במיוחד שיש דורגארד, שזה הסימנים שלהם. זה שיש דורגארד שהסימנים שלהם זה הכביש לא בהכרח אומר שאתה יודע... אני לא חושב שגמדים הם סבבה עם סימנים של דורגארד. יותר מזה, זה סמל של הדראו. והדראו והמיפריל אול נמצאים במלחמה עקובת דם מאז ומתמיד. כן, כאילו לא מרגיש לי שרגנר יהיה כזה, אתה רוצה עכביש, הבנתי. הסמל של האויבים שלנו, ילד, תם, טק, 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 כאילו. כן. הם תמיד מכבישים על המגנים שלהם וכאלה, כן, לא נראה לי מסוים. הדראו כן. עברנו בקומה של דראו והיה שם מגנים עם סימני עכביש, יש אחד על שיר כרגע. לדראו יש קטעים עם כאלה עם עכבישים, כן. יש לשיר מגן אחד עם סימנים של הכביש של הדראו שהיא גנבה. זה היה בקומה השנייה של הדראו, זה היה קומה 9? לא? נראה לי, אני לא זוכר. היו כמה, יש... היו כמה. הקומה השנייה... לא משנה, אז כן. אוקיי, fair enough. טוב, אז אני אומר, אוקיי, אני אעשה אידנטיפיי למגנים, זה בסדר מבחינתכם? כן, רק בוא נראה. אל תשכח, אם הוא תוקע אותך בפנים... אולי עדיף,
אוקיי, הוא לא עדיף ש... אני כנראה יכולה הכי טוב להתנגד לדבר הזה, אבל אני לא מכירה את הקסם. אבל אין לך אידנטיפיי. כן, טוב, אז אני... אתם רוצים שאני שנייה אגע במגן לפני, ורק כדי לבדוק? אוקיי. תגיעי במגן לשנייה. אוקיי, אז תרחקו טיפה. הוא יהיה בגיניפי. אני לא יכול, אבל אני לא יכול לצוז. לא, אני בכלל אעשה פרק כדי שלא תגידו שאני גונב לכם זמן. אז שיר הולכת... האם צקה יכול להטיל על שיר במקרה את הקנטריפ רזיסטנס? האם יש לו דבר כזה? שוב? האם לטסקה יש רזיסטנס במקרה? רזיסטנס? דרך שלא עולה הרבה לתת למישהו בונוס לסייבס, כמו הקנטריפ רזיסטנס. לא. לא, אוקיי, טוב. קטע שרזיסטנס זה קסם ממש טוב, אבל אתה צריך לדעת שאתה הולך להיכנית לזה, וזה... זה לא כל זה קורה הרבה. נכון, ולכן הוא צריך להיות בנו יותר טוב. בגדול, אם יש לך ברד שיתר על המקור, על סטינקינג קלאוד ואתה נלחם בתוכו, זה יהיה לך נפלא. זה עדיין אחד הדברים שאני לא, אני תוהה איך אף אחד בוויזרדס לא קלט שהם משחקים מאות שעות ופחות או יותר בן אדם אחד לקח רזיסטנס once ever, וזהו. ערן, אנחנו לא נכנסים לך שאתה גונב זמן, כי לאף אחד אין קסם פעיל שעובד למתקופה מסוימת. כן, אנחנו לא נכנסים עכשיו בכיף תגנוב זמן. אוקיי. אז שיר ניגשת למגן וכזה... לא, היא מסתכלת לו בעיניים ועושה לו טק טק טק, מה נראה לך? אז שום דבר לא קורה. אבל אני חושב שכזה כמו בסרט אימה טוב כזה, שאתם בתקופה שמולכם כזה מתרכזים במגן ומתעסקים במגן, אנחנו רואים, המסעדה שלכם מתמקדת לרגע החוצה מהפרצופים שלכם, אלא על הקיר מאחוריכם, כשהדלת כזה, טינג, קלנג, והמנגנון שלה נסגר. אז אני מתקרב ואני אטיל אידנטיפיי על המגן. תנו לי 10 דקות, חבר'ה. אוקיי. איך זה עובד? ככה. לא? ככה? לא? ככה. נו! ככה. אבורוס, בינתיים תעשה ריקאסט לדטקט שלך? כן, אני אעשה ריקאסט ל... למה? אני פשוט אחזיק... אה, אני אעשה ריקאסט לד... כן, כן, אני אעשה ריקאסט לדטקט מג'יק. באמת, לפרש אידנטיפי כל הזמן. המגן הזה... זה לא אשמתך, זה אשמת מי שכתב את המודל שלא שם הסבר מה זה. כן. אני כבר, אני סוג של באסה כשזה מגיע ל-D&D, אז אני די עושה משהו בראש שלי שנראה לי הגיוני. בהתאם למה שאתם מבקשים. אז כשאתה מנסה לזהות את הקסם על המגן הזה, הוא לא קסום פר סי, זאת אומרת, אתה לא יכול להשתמש בו בקרב כדי לקבל אפקט מכני כלשהו, אבל אתה מבין שהקסם שעליו מחזיק בתוכו ישות חזקה ואיומה. איומה... איומה, איומה רעה או איומה שריר? כן, איומה, איך איומה? איומה lower play? איומה מרושתת? לא, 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 יש... איומה middle play? לא, לא, יש לך איום שזה מאוד חזק, ויש לך איום שזה כאילו רע. איזה סוג של איום זה? איום זה נורא או איום? אני חושב ש... רגע... כי אתה יכול לקרוא לפלנטר היום. זה יצורים שנשלחים בתור נשק להשתית מקומות. תלוי מי קורא לו, אני בטוח ששדים יקראו לפלנטר היום. אני די בטוח שערן לא מדבר אלינו כמו שהוא מדבר לשדים, אבל אוקיי. יכול שזה גם יצור ניטרלי, פשוט מאוד חזק. בדרך כלל נוראית שאנחנו מתעללים באויבים שלנו? לא, לא הייתי ממהר כל כך. רגנר, give me a spellcasting ability check. Oh, damn. Ragnar the Wise! The Wise! Ability check. A-Wise! האם יש לי קסם שעושה התקפה כלשהי? אני מניח שכן, spiritual weapon. לא, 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 לא spellcasting check, רק ability. כן, זה לא... זה בלי... זה עם proficiency, אבל... לא, זה בלי proficiency. אתה לא proficient בתלת החשים, אחי. אוקיי. אז זה פשוט... מה אתה חושב שבפיסטיין לשתיים שיש פרופישנסי להטלות לחשים? אוקיי, אז... יש פרופישנסי לספל אטאקס, אבל אוקיי, וויזדום. כן, אבל זה לא ספל אטאקס, זה בלתי... ניצחתי!
אז כן, ניצחת 8. אז מה שאתה קולט מזה זה שזה פשוט מישהו קלע בתוך המגן ישות חזקה שדי עשו לכם טובה שזה פה, קלו בתוך מגן עם מנגנון שחרור לא ברור, מאחורי דלת סודית שגם מוגנת בלחש שאמור לעצור אותה. אז אני, לפי מה שאני מבין, הישות היא איבל? לא, יכול להיות טובה, יכול להיות שזה אויב של אקטורי. אני שואל את ערן. האם אני מבין שהיצור הוא איבל? אוקיי, אני לא אשאל את ערן, אני אשאל את דקה? זצקה, מה אתה חושב על הישות הזאת? זצקה, כן, המלאך, הוא המלאך שלי. זקה, מה אתה חושב על הישות? מה אתה חושב על זה? יש לך טרוסייט, לא? אין לו טרוסייט. יש לו כנראה דטקט איבל אנד גוד, ואני מנחש שיש סיכוי שיש לו גם דטקט לייז. אין לו טרוסייט, אבל... דטקט איבל אנד גוד? כזה, אתה רואה שאתה כזה מסתכז? והוא עוצם את העיניים, מתרכז לשנייה, פוקח אותם, והם ממש אפילו, הם כל כך מפיקות אור, שאתם יכולים לראות את האור אפילו קצת על הרובות העיניים שלו, והוא מסתכל על ה... למה אתה עושה לי כזה? טוב. זה העיגול של האור שנפלט לו מהעיניים, זה חודר. לא, זה העיגול של התפיסה שלו, אבל בסדר. אנחנו יודעים את זה, אבל תן לנו לצחוק. ואז כזה מסתכל על זה, אתם רואים שהוא פותח את הפה להגיד לכם כאילו הוא בטוח מה הוא יכול להגיד לכם, ואז הוא עוצר, והוא מסתכל סותר לפנים, אתה רואה כשאתה מצמצם את העיניים שלו, ואז הוא פחות או מכבה את זה ומסתכל על שיר, אני לא יודע. יש משפט אלפית, האויב של אויב הוא חבר. אוקיי, בוא נשחרר אותו. לא, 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 לא. מי עוד יהיה קלו בתוך הקומה של אקטוריה ואלסטר, אם זה לא אויב של אקטוריה או אלסטר? אלם, יכול להיות שיש לו עוד אויבים מרושעים שהם רעים גם לליצ'ית, אבל גם לשאר העולם. אני לא רוצה שנשחרר משהו שאנחנו לא בטוחים מהו, ויכול לעשות נזק חסר תקדים על העולם כפי שאנחנו מכירים אותו. למה אתה חושב שהוא חזק ביחס אלינו? אני לא יודע, אבל אם הוא יחזק ביחס אלינו או לא, אבל זה לא סיכון שאני סתם הייתי רוצה לקחת אם אנחנו יכולים להימנע מזה. מה אם הוא יכול לעזור לנו בקרב ולהציל אותנו? אם לצד השני שהוא יכול להיות מרושע ויתקוף אותנו או יעשה נזקים אפילו חמורים עוד יותר, לא... למה שלא תיקח אז קצת זמן ותשאל שנייה את מורדין, תראה אם הוא יענה לך? אני אנסה, אבל... לא, קומיון. אני יכול לנסות לעשות את זה, אבל... אתם צריכים להבין ש... אז הדרך הכי טובה לפתור את הבעיה, כי גם אני וגם אברוס, נכון אברוס הייתי, חושבים שהוא יכול להיות לנו נכס חשוב, אז אם... אני לא חושב ש... אם אתה לא מסכים איתנו, אתה צריך להביא עוד מישהו בצד שלך, ומורדין הוא... די חזק, אנחנו נאמין לו. אני חושב שאם מורדן יהיה בצד שלך, זה לא יהיה בדיוק 2-2, הוא סוג של טייבריקר. מבין, זה יותר מ-2-2. נכון, אנחנו מאמינים בדרך הדמוקרטית. מאמינים שאין יש יותר ידע מאיתנו. אני לא הכנתי קומיון היום. לא הכנתי קומיון. אז עשיתי את זה לפני סוף המנוחה? נכון. טוב, אז... אתם מדברים על כל זה... או שגידו שאנחנו מהמרים פה. תצקל, לך יש דרך לתקשר עם ישות אלוהית כזו או אחרת? כמובן שיש לי דרך לתקשר עם האלוהות שאחראית עליי. וכמובן שחשבתי על זה בכל הזמן שבו היינו ביחד. לא עשית את זה עד עכשיו? אני פשוט לא בטוח שזה רעיון טוב. רגע, אתה יכול להגיד לנו מי האלוהית? אתה יודע מי זאת? האלוהית ששולטת עליך? זאת בדיוק הבעיה, אני לא. אה.
אוקיי, צריך, כאילו, אתה לא יכול לתנתק לו או משהו כזה, להתקשר, לשמוע מי זה ולנתק או משהו כזה, צ'אח. טקטי. אוקיי, אני גם לא חושב שריינר יכול לעשות את זה. אני חושב שזה הזמן. אני חושב שזה הזמן להחזיר לך את הזיכרון. אנחנו הולכים לעשות את זה פה בחדר... אוקיי. בחדר עם מפלצת, כי אני אומר מרושע, אז הוא גם יכול להיר את המפלצת ההיא. כן. אבל אם אתם מלחצים סיכון, אז יאללה, אז בואו עד הסוף. TPK, מישהו אמר? TPK, TPK, יאללה, אני תמיד בעד. איך אתה עושה זה? אוקיי, אמרו לנו שאנחנו יכולים לעשות זה. עכשיו אני יכול לנסות greater restoration עם ה-beads. לסר נראה לי הוא מאוד ספציפי, נכון? בוא נסתכל רגע על לסר. גם על לסר מאוד ספציפיים. כן. שאני אתחיל מגרייטר, כי גרייטר זה בבונוס סקשן וזה חושי. יאללה, אני משתמש בפרייר אוף בידס, ואני מפעיל את הגרייטר רסטוריישן, ורונות קדושות גמדיות מתחילות להסתובב מסביב לטדסקה. והאמת אני לא יודע אפילו אם זה יעבוד או לא, אני סתם מתאר את זה עוד לפני שאני יודע. בוא נעשה consume usage, נראה מה זה יעשה, אם זה יצליח לעשות את זה נכון. אני לא בטוח אם consume usage יעבור, פשוט תסמן שהשתמשת בזה. כן, כן. נראה לי אני צריך לסמן להגדיר בחפצים סומים, כן, charges של שימושים, זה דבר מאוד ספציפי, אני לא בטוח כמה זה. נכון, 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 אני אוריד את זה כאן פשוט. זה למה אתה מסמן כל ביט בנפרד. כן, סימנו קובי בנפרד, זה פשוט כתוב בדיסקריפשן שלו. אוקיי, כן, זה בדיסקריפשן. אין, אז כאן זה ירד, אבל אני חושב שגם ירד לי ה... 1 רמה 5, או שהטלתי משהו אחר ברמה 5. לא, רשום שהספסר שלך רמה 5 הם 2 מתוך 2, כלומר... כן, אני חזרתי. אוקיי, איך אתה מסביר את מה שאתה הולך לעשות? אוקיי, אז ככה. ריינר פשוט שולח יד קדימה, עושים עיניים ומתחיל למלמל מלמולי קדושה. עכשיו אם אתה אומר לפסקה קודם. אה? אם אתה אומר לו קודם. כן, אני אומר, טסקה, אני חושב שלפני שנעשה את זה, שווה לקחת סיכון ולהחזיר לך את הזיכרונות שלך. כך אולי תדע אם כדאי לך או לא כדאי לך ליצור קשר. גל פרסוויישן. אוו, איזה יופי, אני הגלגל פרסוויישן. טוב. שיר תנסה לעזור ותניח על הכתף של עצקה, אומר לו, כדאי להקשיב לרגנר, הוא בחור טוב. שיר תגלגל פרסוויישן. יאי, זה יותר טוב מלתת לך יתרון. כן, הרבה יותר טוב. כמעט גלגלתי סורווייבל הרגע בטעות, זה כל כך רחוק. אני בא את הרבה יותר טוב. אתה יודע מה, אני אשתמש בסורסרי, פעם לגלגל. או אלוהים ישמור, וואו, הוא גלגלתי 7 בקובייה, יותר טוב. שחר תגלגל קוף 6. Oh my god, what have we done? אוקיי, אז הגעת סך הכל ל-14. אז כזה, הוא מסתכל על שיר, מסתכל על רגנר, ואתם רואים שהוא לא בטוח בזה, אבל ש... אבל הוא יודע שמתישהו יצטרך לעשות את הצעד הזה, אז might as well be now. אז הוא מתיישב כזה בישיבה מזרחית, קצת מקפל את הכנפיים שלו סביבו ואחורה כדי שרגנר יהיה יותר קל להגיע, והוא מחכה. אוקיי, אז אתם מתחילים לשמוע את רגנר מתחיל למלמל בגמדית עתיקה. או מנה, אם תריבו, אנתה דוד, אורי מנה. לפחות חשבתי אולי להתחיל לשיר בבא יטו, אבל בסדר. אוקיי, והרונות פשוט מסתובבות בו, ואז הקסם זוהר והן נעלמות כזה. אבל any eye is as good as any. אז אתה נוגע לו כזה בצד הפרצוף, היד שלך היא בערך בגודל הלחי שלו, ואתה ככה מניח את זה בעדינות, ואתה רואה שהוא מנסה... לא להיראות יותר מדי כאילו הוא מצפה לאיזה סתירה או משהו שיבוא, ואתה פשוט נוגע בו, וזה כזה הכל מתרכז, והוא חושב על זה, ואתה רואה שרגע לא קורה כלום, ואז זה כאילו עננה מכסה את השמש,
אבל רק עליו. הוא כאילו מקהה בכמה גוונים, הזוהר שלו, האור שלו, הכתפיים שלו, והוא כזה נשען קדימה, ואתם רואים את הרצפה, אפילו יש סדק, הוא לא נורא חזק, אבל עדיין הרצפה קצת נסדקת כשהוא מנסה כאילו לתפוס אותה ביחד, וזה נראה כאילו לא ממש כאב פיזי, אלא העוצמה של כל זה פוגעת בו. בקשר הטלפתי אתם קולטים פלאשז של טיריין שחור ושמיים פחות או יותר בסוף של הדמדומים, איזשהו מגדל ענק עומד ברקע, ואז טיפה יותר אור יום, אבל עננות של ציפורים בשמיים, אנשים מצומקים הולכים בקבוצות, כפר שנראה בנוי מהמינימום של המינימום, שמשהו כנראה כמו וייסלנד יכול לספק לאנשים כדי לבנות. ובסוף יש משהו שנראה כמו צורה אובלית אחת לבנה עם שני חורים שחורים, ואז פשוט הכל נגמר. אין שום לפחות הכל נגמר, ואין שום דיבור, אין שום קול, אין שום תשובה לאיזושהי שאלה שאולי אתם מחזיקים בראש, ואז פשוט נהיה כאילו ענה עליו חולפת, והוא כאן רואה שהוא כזה מנסה להסדיר את הנשימה שלו, והוא כזה מסתכל עליכם, אני חושב שאני יודע, אני חושב שנזכרתי, ואז הוא צם את העיניים ואתה רואה שהוא מנסה להתרכז במשהו. אוקיי. Okay. אתם עושים משהו בזמן הזה? אל תפריע לו להתרכז, אברוס. היא לא מפריע לו להתרכז, אני פשוט just wanna die. זה זורק את העננה שחורה, מה רע בשחור? אין רע בשחור. אני לא חושב שיש לי רע עם שחור, אני לירלי באתי מהעולם השחור. אה, כן, אתם רואים אותו ממלמל לעצמו. מה שהוא ראה... מבינים מה הוא ראה לעצמו? שיר דוברת סלסטיה, נכון, כן. גלגל פרספשן. ואני רוצה לדעת אם מה שהוא ראה, אם מצלצל לריינר מוכר ממה שהוא יודע על רליג'ן. גלגל רליג'ן. אני שמח שגלגלתי יותר מהשבע שגלגלתי מקודם. שייס פזר גלגול הרבה יותר טוב. תשע עשרה. זה 20 ואחד טבעי, שצופי אצלי. כן, אצלי זה 19. שיר, דבר ראשון שזה נשמע לשיר בתור כמו תפילה. הוא סוג של, הוא ממלמל, אז קשה גם מרחק כזה להבין אותו, אבל זה משהו על תן לי את הכוח, תן לי ראייה, תן לי להבין. הוא סוג של ממלמל תפילה לעצמו, כנראה למי שהוא חושב שהאל שלו. וריינר מזהה סוג של... מבחינת ריינר זה יכול להיות כמה דברים מאוד מאוד ספציפיים. התוואי שטח שהוא יותר כמעט תמיד חשוך ומעונן איכשהו, מגדל ענק ושחור באמצע שום מקום, אזור שנראה כמו וייסלנד, לא משנה לאן אתה מסתכל, נראה כמו שדופל. שדופל? אז אברוס אמור לזהות את זה, home sweet home. לאברוס כן, זה נראה כמו סוג של תמונה מעוותת, אבל כן, זה גם נראה ככה. גם שיר אמור לזהות השדופל. אוקיי, מעניין. אני מזהה את האזור של השדופל? המגדל הענק
זה משהו שכל מי שקורא לשאדופל בית מזהה. שם זה מקום השליטה של הרייבן קווין. אה, מקום השליטה של הרייבן קווין, אוקיי. אוקיי. ופחות או יותר כשאתם מעבירים את זה ביניכם וחושבים, המלאך פוקח את העיניים ומסיק למלמל ומסתכל עליכם, ופשוט אומר, אין שם כלום. איפה? למה אתה מתכוון? ניסיתי ליצור קשר איתו. אין כלום. איתו? מי זה איתו? איפה? בשדופל? עם האל שלי. האל שלך הוא לא The Raven Queen? מי? מלכת האורבים. מי זאת? את הסורסרר. אוקיי, אז מי האל שלך? מורט. אוקיי, מי זה מורט? מורט זה אחד מאלי המוות? תגלגל רליג'ן. אני לא יכול להשתמש ב-19, לא. נשאיר גם יש יכולת, כי היא בקירה אלי מוות וזה יכול להיות רלוונטי. כן, אפילו בשביל יכול להיות ביתרון. וואו, לא. אני אוהב את זה, הקלריק לא מגלגל ביתרון, אבל שיר, כן. גלגלתי בחיסרון בקרות. גלגלנו 2? לא, אני גלגלתי בחיסרון, קיבלתי 14. אוקיי. טוב. אני נותן יתרון כי זה סוג של קשר יותר אישי. אף אחד מכם לא מזהה את השם הזה. אין לכם מושג מי זה, מה זה, זה לא, לא זכור לכם משום ספר היסטוריה, שום ספר דת, שום סיפור על, על משהו שאולי, אפילו על שום אגדה שפעם שמעתם. יש לי רעיון, שיר כותבת במגילה לסבא שלך, סבא, מי זה מורט, אתה יודע? אני פשוט שואל אותו, בזמן שהיא כותבת, אני שואל אותו, אתה יכול לספר לנו על הדומיין של מורט? אז אנחנו רואים כזה את שיר, אני מתנקד רגע על הדף של שיר כשהיא, רגע, אני מניח, מניחה את זה רגע על הקיר וכותבת מהר ופשוט רואים את הכותבת כזה, זה משפט מהיר ואז כזה משפט פחות או יחד, באותו דרך שבה היא כתבה את זה פשוט נעלם מהדף וברגע אנחנו שומעים את, אתה יכול לספר לנו על מורט ומה הוא עושה ואז אנחנו רואים כתב נכתב על הדף של שיר בכתב יד דומה אבל לא בדיוק אותו הדבר פשוט שתי מילים לא יודע אז טוב תודה סבא אני אבקר אותך אחרי שנסיים פה אני אמצא לי טיונינג פורק אז הוא מסתכל עליך אתה לא יודע מי זה מורט עכשיו פלנטר לא יודע עכשיו כשאני זוכר יותר את ההיסטוריה שלי, נשמע לי מאוד מוזר, זאת אומרת, יש אלים שונים של גמדים, שאולי גם לא, שלא כל דמויי האדם מכירים, או אלים מאוד יותר ספציפיים, אלי נהרות ודברים כאלו, אבל אנחנו מדברים פה על אל המוות. אז כן, הבנתי, אוקיי. אז יש עכשיו אלת מוות, לא אל מוות בשדופל. הוא ככה מסתכל על שיר המבט של Does Not Compute. אה, לא כאילו את הסמלים עליה? כן, עברות כזה על החולטה שלו. זה... תעקוע. כן, שיר גמר מגישה לו את החרב שקשורה אליה, הנה זו החרב ש... שאני אמורה למצוא בשבילה, בשביל אלת המוות. אני די שליחה שלה, היא עצמיעה ביקוח כדי לבצע פעולות בשבילה. אז את מרימה את החדר אחר בכיוון שלו, והוא כזה מנס... הוא בא לבוא לתפוס אותה, ואז הוא עוצר. את לא בטוחה אם הוא עצר את עצמו, או איזשהו משהו מונע ממנו להמשיך, אבל הוא לוקח את היד שלו לאחור, הוא מסתכל על זה. היא נראית לי מוכרת, אבל לא בסדר. כן, זה רק חלק, יש בה רק שלושה חלקים ואני לא יודעת כמה יש סך הכל. היא אמורה להיות ענקית לפי מה שהבנתי כשהיא שלמה על פי האגדה, אבל... כי עוד גדולה על מה שאני יכולה להשתמש בה, אבל... אני לא בטוח שזה למה שהוא מתכוון. כאילו, מזה שהוא לא חסרה... ערן, מה אני יודע על התהליך שמלכת האורבים הפכה להיות מלכת האורבים? אני מניח שמה שאתה יודע זה מה שכל הסיפורים מספרים, שהיא הייתה איזושהי אשפית אלפית, מאוד חזקה באיזשהו זמן עתיק, ואנחנו פחות או יותר לא יודעים עליה כמעט כלום חוץ מזה, גם האלפים לא יודעים,
זאת אני מניח שכנראה שגם שיר וגם אברוס בדקו דברים כאלה לפני שהם, כמה שהם יכלו לפני שהם נשבעו אמונים או משהו כזה. כל מה שיודעים זה שהיא הייתה אשפית, היא חיפשה את ה-Rights of Ascension, היא חיפשה דרך לדמוי אנוש להפוך לאל, וכנראה שהיא מצאה אותם. היא די הייתה הפרטנר של אל המוות הקודם. אני זוכר כמה סיפורים. יש כמה סיפורים. יש כמה סיפורים. האם זה אותו אל מוות? זהו, יש כמה סיפורים מה שאני יודע. אחד מהם זה מה שאתה אומר שהיא מצאה דרך לעשות את האסנשן, יש אחד שאומר שאל המוות אהב, לא אהב אותה, כאילו הוא רצה אותה כסוג של משרתת, ואז היא איכשהו עשתה לו אוברפרון עם הכוח של האלים, וככה היא הפכה, ואז כאילו האלים האחרים שמו עליה רסטריין, כי כאילו היא... זהו, אז הסיפור שיותר מוכר זה שהיא כנראה הייתה איזשהו קונסורט, או היה איזשהו קשר לאל המוות, ושוב, אנחנו לא בטוחים, לפי הסיפורים לא בטוחים בכלל האם זה אל או אלת המוות שהיה באותו הזמן, והיא כנראה רסה יותר מזה, איכשהו put together the rights of ascension, והחליפה אותו, תוך כדי זה סוג של מחקה את הזיכרון שלו, שפחות כל מה שאנחנו, סוג של רטרואקטיבלי שינתה את המציאות ככה שהיא האלה וכל מה שאנחנו יודעים עליה זה פחות כל מה שנשאר, והאלים שמו לב שמשהו לא בסדר, המורטלס פחות אוקיי, האלים שמו לב שמשהו לא בסדר והיא לכן כרגע די שד, זאת אומרת זה לא שהיא פחות אלה מהם או שהם יכולים איכשהו להגביל את הכוח שלה על הדומיין שלה, אבל היא סוג של ה... הם לא מזמינים אותה למסיבות. זהו, היא סוג של הדודנית המרוחקת שאף אחד רוצה לדבר איתה. אם אני זוכר נכון, הם... חום את המילה הזו. הם הגבילו אותה להיות אלת המוות ולא אלת המתים. אלת הנשמות, אלת הנשמות, לא המתים. You can be the goddess of death, not the goddess of the dead. אז בקיצור... בקיצור, היא הרגה את אל המוות. זהו, לא בטוח אם בכלל הרגה אותו. לא יודעים מה היא עשתה. כנראה שלרוב האלים אי אפשר באמת להרוג אותם, אז פשוט תומנים אותם באיזה מקום ו... שולחים אותם למקום בין לבין. אתה יודע. מה נעשה להם? שם אנוביס שומר עליהם, ככה יושב, עושה להם. כל השיחה הזאת, אבל אתם לא אומרים לו את זה. לא, האמת היא שזה מרתק, אני כאילו מרתק, כאילו תחשוב שזה פיסת היסטוריה. אבל הוא שם בקשר הטלפטית כמה שאני יודע. פיסת היסטוריה שאין בשום מקום בעולם. זה פיסת היסטוריה ייחודית. רגע, אבל השאלה, אתה אומר לו את זה? אני חושב את זה כאברוס. זהו, אם זה עובר לך בראש, הוא בקשר הטלפטי. זה עובר בקשר הטלפטי? כן. לא, זה לא מהקשר, לא, למה? אתה יכול לבחור לדבר בקשר הטלפתי או לא, אתה לא בהכרח כל דבר שאתה חושב. אבל אם אתם מדברים על זה, אז כן. השאלה אם דיברנו על זה. אני קצת מתלבט, כאילו, אני מסתכל כזה, כאילו, אבו, מסתכל כאילו, כי זה כאילו מכרה של ידע, שפשוט נפתח. אני רק רוצה להבהיר שוב, איך שאני חושב על דברים כמו קשר טלפתי או מיינד קונטרול או דברים כאלו, אני מאוד אוהב את האימג'רי מ-Village of the Damned, שהמיינד, הנפש של כל בן אדם היא סוג של, כשמישהו מתחבר טלפתי, זה סוג של שערה של מחשבות ורגשות וכל מיני דברים כאלו, זה הייצוג של מה שנמצא בבן אדם תוך הראש, ואז יש את הקיר, ושם הבן אדם יכול, כל מי שלא רוצה, בוא נתק, יש כאלה עם קירות יותר טובים, קירות יותר פחות טובים, אבל יש איזשהו קיר שמונע מטלפתיה, למשל, לחדור יותר מדי פנימה. אז כשיש קשר טלפתיה, אז זה פחות או יותר מה שאברוס חושב נמצא מאחורי הקיר, מה שהוא בוחר הוא סוג של שם בתיבת דואר מצד הפתוח של הקיר כדי לתת לאנשים אחרים. בדיוק. אז סזקה, אתה יכול להרגיש את הכוח של המוות שנמצא בי?
אני מתאר, אנחנו מתאר את הכוחות, את ההקספליד לבלס בתור מתנה ממלכת האורבים. אז תגיד איך אתה רוצה להתייחס לזה, אירן. הוא מסתכל עלייך וכזה מרים את היד ומנסה להבין, מנסה לקרוא אותך. זה יצוי של לקרוא לב וכליות או מה שזה לא יהיה. האנרגיה דומה, אבל זה שונה, אני לא בטוח איך להסביר את זה. זה כמו לאכול משהו מלוח ואז לטעום כחול. זה כי אמרתי לך, עכשיו יש אלת מוות, לא אל מוות. משהו כנראה קרה והיא נהייתה אלת מוות. זה כאילו למורטלס לא באמת אכפת למה. זה עניין של האלים, למה האחילים מחליפים אלים. אז אני חושב שאני יודע מה אני עושה כשכל הדבר הזה נגמר. הולך לחקור למה? הולך להישבע למלכת האורבים? הולך לנהל דיון ארוך עם אלה. אבל לפני שאנחנו מסיימים פה את זה, כן, אני קצת רוצה לשמוע על האל לפני, אם יש לך, אם יש לך קצת זמן לספר לי על האל לפני, על מורט. אני חושב איך אני כותב את זה. מה שרגנר עשה עזר, אבל לא תיקן את הכל. אני זוכר את המקטעים. מה שאתה זוכר זה טוב. הוא תמיד מיקם את המרכז השליטה שלו בשדאופל. אתה מעביר איכשהו את זה שאתה מזהה את אותו מגדל? מכיר את אותו מגדל? אוקיי. אז גם שיר תעביר את זה. במגדל שבו אני מניח האלה שלכם יושבת כרגע, הוא שולח לכם תמונה של מה שנראה כמו אדם זקן חיוור מעבר לזה שאפשר אפילו לזהות את המוצא שלו, יחסית עם פנים יחסית מקומטות ונפולות, הוא נראה מאוד מבוגר, שיער, הוא קצת מקריח receding hairline, שיער לבן חלק אסוף כזה מוחלק לאחור, לבוש גלימה גדולה וכבדה ושחורה שכנראה הרבה יותר מדי גדולה בשביל איך שאתם מתארים את המבנה גוף שלו, אבל הוא איכשהו ממלא אותה, ויד אחת, יד ימין שלו מוחבט בתוך השבול של הגלימה, יד השנייה מחזיקה סייף, איך קוראים לזה בעברית? פייס? מגל? מחזיקה כזה מגל, היד מאוד גרמית ומסוכסת, אבל לא של שלד, פשוט לבנה ורזה ורואים את האור והעצמות, פשוט מחזיק את זה כזה בצורה נינוחה וחיוך קטן על הפנים של המאוד נפולות שלו, ותוך כדי שהוא שלח לכם את זה הוא גם אומר, כמה שאני זוכר הוא היה מאוד נחמד, זאת אומרת קשה לאנשים להתמודד עם מוות בזמנים הכי טובים, אבל הוא תמיד ניסה לעשות את זה, כמה שאני זוכר, מה שזה מרגיש לי, לעשות את המעבר קל ונעים. נראה לי שתהיה ביחס טוב עם אלת המוות החדשה, בשבילך. לשיר יש אמורה. אתה זוכר איך הגעת בכלל לעמוד, או שהידע הזה, או שהזיכרון הזה לא חזר אליך? לא. אני רק זוכר שהייתי בשירות שלו לפעמים כשיש אנשים מאוד חזקים שההשפעה שלהם בין אם כשהם חיים ומתים היא מאוד מאוד גדולה על העולם, לפעמים היו שולחים חלק מאיתנו כדי לתת להם קצת זמן להסדיר עניינים או להזהיר אותם אם מישהו זומם את קיצם טרם עת. אז זה יכול להסביר את זה.
טוב, אז אתה לא... מה אתה תלך לעשות עכשיו? אחרי שתדבר איתה, אתה חושב שתעבוד עכשיו אלה אחרת? זה יהיה תלוי מאוד במה נדבר. מה עושה מלאך שאיבד את האדון שלו? אתה לא פוחד אבל שהיא יכולה גם לא לקבל אותך או לחשוב שאתה עדיין משרת של אל קודם ואולי שאתה לא תהיה נאמן ופשוט תגרום לך לא להיות? אכן סיכוי שיכול לקרות, אבל כמו שהוא אמר, מה עושה מלאך בלי אל? אני לא יודע. אני חושב שעדיין יש לך את היכולות שלך ואת הכוחות שלך, אתה יכול אולי להיות עצמאי ולעשות... מה המטרה שלי? מה המטרה? רגע, אני באמצע... היי טוב, אם אכפת לכם, מה עושה כל אחד מאיתנו? מה המטרה של כל אחד מאיתנו? אתה מסתכל פה על זה בצורה לא נכונה. אתם מדוע? בני תמותה. אני תוצר, תוצר שמימי. לכם יש את הרצון החופשי שניתן לכם לעשות מה שנראה לכם לנכון. לנו אין את זכות הזאת, חובה הזאת, מטלה הזאת, מצווה הזאת, לא בטוח איך להסביר את זה. תתקן אותי אם אני טועה, אבל כרגע אתה חי ומתקיים. אין אל או מישהו ספציפי שאומר לך מה לעשות כרגע. אמת? אני ניסיתי לעשות את מה שאני חשבתי לנכון, לפחות להחזיר לכם טובה תמורת זה שהוצאתם אותי מהכלא. אוקיי, אבל כמו שאמרת, בסוף אני צריך לחזור, בסוף יש לי איזושהי מטרה מוגדרת, נוצרתי לאיזושהי סיבה. תקשיב, בגדול, אחי, מקרה אתה נפח, נכון? כן. מה היית עושה אם נפחות הייתה מפסיקה להתקיים? אם נפחות הייתה מפסיקה להתקיים, שאלה מעניינת. אני מניח שהייתי צריך למצוא... קודם כל, אני לא בטוח איך זה יכול לקרות, אם אני אגיד לך את האמת. לא הייתי בטוח שאל יכול להפסיק להתקיים. אוקיי, נקודה טובה. זו נקודה טובה. אני מניח שאם נפחות לא הייתה יכולה להתקיים, הייתי מחפש משהו שיכול אולי לא לתת לי את אותו תחושת שליחות, אבל ייתן לי את אותו התחושה של... הנאה מיצירה של משהו חדש. בסופו של דבר מורדין הוא אל היצירה, כן? הוא גם מנפח, ואני עובדת ומנפח בשיטה שבה הוא לימד את אומת הגמדים, אבל אני מניח שאם אי אפשר לייצר דברים מתכת, אי אפשר לייצר דברים אחרים. רק אצטרך אולי לייצר דברים מאבן, או מעץ. זה בדיוק ההבדל בין יצורים כמוכם ליצורים כמוני. לכם יש את האפשרות להחליף, לשנות דרך, לבחור נתיב אחר בדרך שלכם. לי לא, יש לי מטרה אחת. אז תקשיב, מקסימום אתה יכול, אם אתה חושב שזה לא הזמן בשבילך לדבר, אתה מוזמן להצטרף למסע שלי, אני אחרי הכל גם משרת את הדומיין של המוות. רגע אחד, תקן אותי אם אני טועה, אבל, ואתה אירן גם תקן אותי אם אני טועה, אם אני לא יודע את הסיפור הזה, אבל עזריאל, המלאך עזריאל היה פעם מלאך של כוחות הטוב, עד שהוא שחט ונפח לשליט של אחד מהמדורים של הגיהנום, נכון? הראשון, אפילו לא אחד. אתה מדבר על עזריאל. כן. היא הייתה מלאכית. נכון, אני מדבר על המלאכית. האם למלאכים, למלאך או מלאכית יש מין? נניח שכן. זה סוג של, אוקיי, ממה שאתם יודעים על מלאכים, זה סוג של, זה באמת תלוי במלאך, זה תלוי בטייפ, בטיר, באל. יכול להיות שהם נוצרים ככה, יכול להיות שהם בוחרים להיות ככה. לרוב היצורים הסלסטיים שאתם מכירים יש
סוג של change shape, אז הם יכולים להחליף אם הם מרגישים שזה, שמשהו אחר יותר מתאים להם. למשל, סוריאל יכול להפוך לדמוי אדם, הוא פשוט נוח לו בצורת קרוטל, זה משהו מעדיף. וכן, יש מלאכים שמגיעים בכל מיני סוגים שאתם יכולים להבדיל כ body type male, body type female. גלגל religion. אוקיי, זה הולך להיות מעניין. נראה לי שטראמפ קארד, גלגל. אירן, אני יכול גם גרליג'ן? אני מבקש ממנו לדבר על גרליג'ן, כי הוא התחיל לדבר על זריאן. זהו, אבל אני לא מכיר את הסיפור על זריאן? על זריאן, אין אי בהתחלה. זריאן? אני חושב שזה יהיה הרבה יותר נישתי בשביל אברוס משהו של רגנר. אז אולי בחיסרון. אוקיי. מה, אני גם מגלגל בחיסרון? כי אני יכול להגיע למספר נמוך מאוד. אם אתה רוצה. האות R, למה האות? איפה האות R? הנה, ריילגן. אפס. נהדר, נהדר. אמרתי שאני יכול להגיע לנמוך. על זה אני שמח ששרפת את האחד הטבעי. על זה אני שמח. זה אחלה. זריאל היא... סוג של סיפור נישתי, כי חוץ מלכמות אנשים מאוד מאוד ספציפית, זה לא ממש משנה. ההשפעה שלה על עולם בני התמותה באופן רגיל הוא שואף לאפס. אבל פחות או יותר מה שאתם יודעים זה שהיא הייתה מלאכית בדומיין של מישהו, אני לא זוכר כרגע, אתם רואים מה שרוצים אני יכול לבדוק. היא נועדה ללחימה, היא נוצרה כדי להילחם בסטנים ושדים, זה היה התפקיד שלה, היא הייתה פייטינג אנג'ל, היא הייתה ווריור אנג'ל. חשבתי שהיא הייתה פשוט אמורה להשגיח ולא להצטרף למלחמה, בגלל שהיא הצטרפה למלחמה היא השחטה. לא, היא הייתה ווריור אנג'ל, והתפקיד שלה היה להילחם בשדים, היא פשוט לקחה את זה מאוד מאוד רחוק. אולי הזלטרי שלה הייתה מכוון גבוה מדי. באיזשהו שלב האל שלה אמר לה לחדול, לחזור לאחור, והיא פשוט לא הסכימה. היא פשוט לקחה את זה וכוח של בני אדם, בני תמותה, down to the burning hells, כדי להילחם בבלאד וור, ושם היא הושחתה. ואתם יודעים ש... סטנים ברמה מסוימת מול מלאכים ברמה מסוימת יכולים להשפיע עליהם מאוד לרעה. הבנתי. אז אם אני אגיד לו נגיד את הסיפור של זריאל, הוא פשוט יגיד כן כי הייתה קרובה לשדים ששינו לה את היכולת. אם אתה מזכיר לו את הסיפור של זריאל, הוא לא מכיר את זה. אוקיי. אתה לא בטוח אם זה נישתי או לא, אבל אתה כן יודע ש... אני חושב שאתה כן יכול לדעת שהסיפור של זריאל הוא... זאת אומרת, הדבר הגדול בסיפור שלה קרה לפני כמה מאות שנים, והוא אומר ש... אז הוא לא מכיר את זה. הוא אומר שהוא תקוע ב... לפחות כמה שהוא זוכר, הוא התנתק מהעולם לפני כמה אלפים, אם לא יותר. כן, אנחנו זוכרים, בתור מאמינים של כת העורבים, האם שיר ואברוס יודעים באיזה עידן היא נהייתה מלכת העורבים? לא, אתם יודעים שזה היה לפני הרבה זמן. אנחנו לא יודעים איזה אייג', אוקיי. מתישהו בין כמה מאות לכמה אלפים. אז אנחנו יודעים שאין סיכוי שיכיר את הסיפור של זריאן. אנחנו לא יודעים את האייג', כאילו יש אייג' בעולם ידועים, ואנחנו לא יודעים על אף אחד מהם שכזה. זה בערך הזמן שמאמינים שיופיע. זהו, אז באמת, לפי מה שהוא אומר, לפי מה שאתם יודעים, זה נשמע הגיוני. הוא התנתק מעולם לפני כמה אלפים שנה, הסיפור של זריאל לפני כמה מאות, הגיוני שהוא לא מכיר את זה. טוב, אז אני כן אספר לו שזה קרה, וחשבתי לעצמי שאם... ואני חושבתי שאם המלאכית הזאת יכולה לשנות בעצם את ה... כל הייעוד שלה בעצם, ולעשות איזושהי בחירה מסוימת, אז... כן, יש איזושהי יכולת של בחירה חופשית והחלטות גם ליצורים שמימיים. אז אתה משתפרים את הסיפור הזה, הוא כזה מהנהן לאורך כל הסיפור ובסוף מוסיף.
זה דבר כזה, דברים כאלו קרו בעבר, אבל זה לא שהיא בחרה דרך אחרת. היא פשוט בחרה, היא פשוט הלכה עם הדרך שלה מעבר למה שרצו ממנה באותו הזמן. אבל זה כן אומר שיש לכם עדיין יכולת של השפעה מסוימת על איך אתם מבצעים את המטרה שלכם. כן. האם זה לא, אז האם זה לא סוג של רצון חופשי ויכולת בחירה? זה, הוא כזה חושב לרגע לאחור וכזה... אתם מכירים... מה יכול להסביר את זה? הוא לא יודע מה זה רכבות. הוא לא יכול להסביר את זה. הוא לא יכול להסביר את זה, הוא יפסיד בבית. יש עוד הספקה אתה מבין? לא, אוקיי, הוא הסביר את זה ככה. אז כמו שיש נחל שזורמים בו מים, אז יכול להיות שבהר שממנו הגיע ירד מעט גשם, זורם לאט. יכול להיות שירד הרבה גשם, זורם מהר, עדיין זורם באותו כיוון, באותו נתיב. אוקיי, אבל אתה אומר כאילו הגשם הוא גורם חיצוני שמשפיע על הנחל, ולנחל אין יכולת לשלוט בזה. זה החלק המטפורי. תחשוב על גשם בתור... תחשוב על זה, תחשוב, ההר במטפורה הזאת היא כמו האל, אתה יכול אולי להגיד שהגשם הוא סוג של הנפש של המלאך, אני מניח אולי איבדתי אתכם בחלק הזה. אוקיי, אבל אם הגשם הוא הנפש של המלאך, אז זה אומר שזה עדיין חלק מהמלאך, אז זה אומר שכן יש לו השפעה על עצמו. כן, אבל מה... אבל זה לא שנחל קובע לעצמו לאן הוא הולך. אני באמת, אני לא יודע אם שיר תדע את מה שאני הולך לומר עכשיו, אז אתה תגיד לי אם זה מה שהיא אומרת, זה מה שנאמר או לא. אוקיי, תגיד לי באמת המקוצר. הם אומרים שיצורים מהמישורים של ה... איך אני אומר, alignments בעברית? יכולים לשנות את, יכולים לשנות את ה-alignment שלהם, אבל כשהם עושים את זה, הם מפסיקים להיות מה שהם. אז... את הזהות. אתה יכול לשנות את ה-alignment לזהות. לא, אבל זה לא אותו דבר. או שיוך. לא בדיוק, זה... זה סוג של שיוך. זה יצורים מהכיוונים הקוסמיים, אפשר לומר. זה יותר, זה עניין של לכל פליין יש סוג של alignment משלו. זאת אומרת, ל-higher plane הם בדרך כלל יותר good ולופול, ל-lower plane הם בדרך כלל יותר chaotic ו-evil. אבל יש ספציפית בדרך כאילו... המישורים האלמנטליים הם בדרך כלל neutral, וכל יצור שנוצר באותו מישור, למטרה של אותו מישור, על ידי מי ששולט במישור הזה, נוצר עם ה-alignment הזה. ושוב, alignment זה עדיין משהו מאוד מאוד ארטילאי, גם ב-D&D. ואין... אתם לפחות, אתם לא יודעים על דרך שבה, שבה כבר, כבר קרה, שיצורים חזקים מסוימים מישור אחד יכולים לגרום ליצור מישור אחר לשנות הנטייה שלו, להשפיע עליו, להשחית אותו, או דברים מאוד מאוד חזקים, השפעות מאוד חזקות של אותו מישור יכולות להשפיע על מישהו שמגיע מחוץ אליו, כמו למשל, אם אתה מבלה כמה ימים בעיר המרכזית, שכחתי קוראים לה, מקניקוס? אם אתה מבלה שם כמה ימים, אתה פשוט, אתה תרגיש את עצמך נוטה לכיוון סדר. אז זה יכול לקרות, אבל לא עושים את זה על גחמתם. כן, זה כאילו, אם מטרודון יהפוך לקרות, הוא פשוט יפסיק להיות מטרודון. הבנתי. אז האם השינוי באמת שווה את זה? אם הוא ישנה את מישהו, הוא כבר לא יהיה הוא. רגע, אז... אין לנו דרך לעשות... כאילו אין לנו דרך לגלות מה האליימנט שלו. זה מאוד מעניין, כי מה האליימנט של אל המוות? אין לכם דטקטיב אלן גוד? לאף אחד? לא, הוא לא מראה אליימנט. זה לא גרסה של וחצי, ערן. בשלוש וחצי, דטקט גוד ודטקט איבל, והוא זיהו את האליימנט של היצור. גרסה חמש, לא. היא תגיד לנו, זה מלאך. הבנתי. כן, זה בערך יגיד לך, זה מלאך. תודה על העזרה. אבל לפחות אנחנו יודעים את ה... לא זיהיתי בעזרת הכנפיים. יש לך דטקטיב אלן גוד. כן, אבל זה לא עוזר לנו. לפחות... זה לא אומר לי מה האליימנט שלו, זה אומר לי...
זה אומר לי איזשהו ספקטרום מאוד ספציפי, אבל אם הוא נמצא באמצע או נמצא... אבל מה שחשוב לנו זה ספקטרום. אנחנו יכולים להניח שהיה לו את אותו אליימנט של מלכת האורבים עוד עומד לזה, ואנחנו יודעים שמלכת האורבים היא לא פול ניוטרל. אני מניח שבדרך כלל הדס הוא יהיה ניוטרל. יש כל מיני אפקטים שיכולים לזהות אליימנט. דבר ראשון, Divine Sense סוג של עושה את זה, אם אתם רוצים לחפש את דסטיני. ואתם יודעים גם שאחד המבחנים בדלת שעבר עושה את זה לפתוח, הוא מבחן Alignment. אם אתם רוצים, אפשר לקחת את המגן הזה ולשקול ולעשות קומיון ביום אחר. מה אנחנו רוצים, אבל אני לא בעד לשחרר אותו עכשיו. אוקיי, אני בא לקחת את המגן ופשוט נראה מה נעשה. למקסימום נקבור את זה איפשהו מתחת למגדלים של בלק סטאפ. כן. טסקה, אתה יכול לעזור לנו להעביר את המגן הזה לתוך הבור? אתה גדול. הנה, אני שם סדין, ואני כזה, רק פה פשוט תפיל את זה על הסדין, נסגור את זה בסדין. דרך אגב, יש עדיין מגן מעופף שאתה מחזיק, לא, שיר? יש איזה מגן שאמרת שאת מחזיקה, את זוכרת, שאת אמורצית להפיל על האויבים? אני לא זוכר את זה. היה מגן שנכנס, שמכניס את חברה שהוא מבוך. כן, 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 כן. אבל לא, אני חושב ש... כן, המגן שקולה יצורים, זה היה באחד אחד, זה היה פה, בחדר עם גולגלות, אם אני זוכר נכון. כן. המגן שקלה אותנו. כן, הוא עדיין עוקב אחרי שיר עם אייג'ן. רגע, איזה חדר בעצה של המולגלות? לא הנחתם אותו בתוך ה... הנחתם אותו בבור בכלל? לא נראה לי. לא. לא, שהיא מחזיקה אותו במייג'הן בינתיים. רצינו להניח אותו בבור, ואשר אמר, לא, אני אחזיק אותו. ולא הנחתם אותו בבור מאז, כי זה לוקח לשיר אקשן להחזיק איזה כל תור. לא, כל דקה. כל דקה. בקרב היא הניחה אותו על האדמה, בסדר, אירן? בקרב היא כתפיס... הפסיקה עם המייג'הן, לא חיצה אותו. כי שכחתי מזה לגמרי, והייתי מנסה להפיל את המגן על הבחורצ'יק. כן, צריך לזכור את זה. זהו, זה יכול לעזור לנו ממש להפיל את המגן על האויב. כן, נכון, איך שכחתי. האמת אפשר אולי לשמור את המגן הזה לליצ'ית. אמרוס, אולי תזמן אנסין סרבנט בינתיים שירים אותו במקומי. שור, אני אזמן אנסין סרבנט, אבל אנסין סרבנט לא יכול להילחם. הוא לא צריך להילחם, הוא מספיק שהוא ישים את זה על האדמה מאחורי יצור 10 פיט, ואני אפגע בו עם אלדריץ' בלאסט. סבבה. הוא יעמוד מאחורי היצור עם המגן. בדיוק. הוא יעמוד עם המגן, כל מה שהוא צריך זה שהיצור יצעד אחד אחורה. כן, אנחנו רואים, מגן מעופף, מרחף מאחורי ה... הוא בליינד ל-10 דקות, ומתחת ל-50 הוא דפן לדקה. כן, ומעל 50 אתה זוכר, מה כתוב? כי זה אני עדיין זוכר שזה משהו טוב. 50 זה דפן. חירש לדקה. זה גם טוב. כן. במיוחד אם אתה בלתי נראה, כי אז הוא... מצטרך להסתנף לקלפוש הריח כדי למצוא אותך. ועל הראייה, שאתה בלתי נראה, אז... איפה עשינו? ומלאך או פינד או פיי שחוטף את זה חייב לחזור הביתה. כן, גם זה, זה גם טוב. פשוט להכריח לצרח סלסטיאל או פינד, פשוט... אוף. פשוט לחביתה. אנחנו נעצרנו בזה שאנחנו דיברנו מלא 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 שטויות על מגן קסום. כן, בוא ניקח את המגן הקסום, אנחנו שמים אותו בסדין ומכניסים אותו לתוך הזה. אז ערן, תגיד לי איזה חדר זה ואני אכתוב לעצמי. אוקיי, אז טסקה פשוט ניגש למגן, תופס אותו מלמעלה, מוריד אותו מהקיר, אז אתם רוצים לשים את זה בתוך הבור שלכם. בתוך סדין שבתוך הבור, כן. והמגן מלכודת גם? לא, מגן מלכודת אבורוס יטיל אנסין סרבנט להרים אותו. כן. בדיוק. אנסין סרבנט ירים את המגן והסתובב איתו. אוקיי, החיות שלכם לזכור את זה. זה חדר... יש לך טוקן של אנסין סרבנט לתת לנו? או סתם טוקן? אני חושב שיש לי, אבל הוא אנסין, אז זה סתם התעסקות.
והוא בדרך כלל פשוט, והוא לא משחק בקרב, אז זה סתם התעסקות. כן, אבל בקרב, אם מראים מגן כזה שהוא מלכודת, זה חשוב מקומו בקרב. אז אני מניח שהוא הולך צעד אחד מאחורי אברוס, ותגידו לי שאתם רוצים להשתמש בו. סבבה. הוא הולך שתי צעדים מאחורי אברוס, כי אברוס לא יבוא ויסתובב, ואז יחטוף את המגן הזה בגב. רגע, נפל לי משהו, אברוס מתכופף, בואי. זה חדר 9 בי בקומה 23. אוקיי. טוב, אז שמנו את המגן. רגע, שמנו את המגן הזה בבור. ומגן השני מחזק על ידי אנסין סרפנט. אנחנו צריכים לעקוב אחרי המגנים, מתחילים לנו אוסף מגנים. כן, זה מגן השלישי שלנו. וואו, זה כמעט כמו כמות המגנים ששיר לובשת על עצמה. האם משמח אתכם או יציב אתכם לדעת אם נגיד לכם שיש עוד כאלו? או, נפלא. אנחנו תמיד שמחים שיש עוד מגנים. You can never have enough shield. אומר הבן אדם כזה. עם שני מגנים. אומר הגמד שמנסה להעמיד פנים שהוא ג'יינט דרדנוט. אני מזכיר לכם שעל שיר יש חמישה מגנים ורק אחד על היד שלה. שניים הם קסומים. הפלוס שניים והפלוס אחד, שניהם קסומים. טוב, יאללה. ולכן אנחנו צריכים לספור משקל על דמויות. אני סופר משקל על דמויות, אני הורדתי הרבה ראשן חזרה לבור בגלל זה, רן. כי לא היה לי דרך, כי לא יכלתי, כי הייתי באינקמבל. אוקיי, מה עושים עכשיו? טוב, אנחנו דעתנו סיימנו מה עושים, כן, הולכים דרומה. אנחנו נלך עד לכאן. אתם ניגשים לשם, הדלת סגורה. הדלת הזו סגורה? נסגרה מאחוריכם. פותחים אותה. זאת הדלת מולנו נסגרה. כן. אז כשאתם מסתכלים עליה, אז יש מין כזה בריח שהולך לכל הצד שלה, אז, אבל זה פשוט כזה לתפוס את הידית שם, לסובב, הבריח נמשך החוצה, דלת נפתחת. הרבה יותר קל. סימפל. זה הרבה יותר פשוט שאתה יודע איך לפתוח את זה. זה עבוד פשוט כשאתה נמצא בתוך המקום שבו הדלת אמורה לא לעבוד. רגע, אז הדבר הזה, למה הם עבור להם בצד הפנימי? כאילו, זה מונע מאנשים להגיע לזה, לא מונע ממנו להשתחרר. כאילו, יצור שבפנים הוא סוג של נשק לשימוש. אוקיי, בזמן שאנחנו הולכים, עזקה. כן, הרנת, בזמן גם לזמן את כולנו לשם, פשוט כל שאתה נלך. אתם תגיד, צריכים להגיד לאן אתם רוצים להגיע. אתה זוכר את החדר שעם הפריזם? ישר למטה, איפה שמצאנו את ההמשך מדרום. אתם עושים דיימנשן דור או שאתם הולכים? הולכים, אין לנו סיבה לעשות דיימנשן דור, כבר עברנו פה לפני. ואין לנו הרבה ספל סלוטס. אני שואל, אם אומרים ישר למטה, אז תעצו רגע. כן. אני יכול לתפוס את כולכם. רגע, רגנר הכין דרך לשחרר אותה מהפולימורף שלהם בסוף, או לא? מה? איזה פולימורף? את היצורים עם הפולימורף בחדר פה לידינו. שאמרנו נחזור אליהם, הוא רוצה לעשות את זה עכשיו או אחר כך? איך אמרנו שנשחרר אותם? אני לא זוכר. בהדר. אתה הכהן פה, אתה תגיד לי איך אתה משחרר יצורים עם פולימורף. I won't tell you how to cleric, you tell me how to cleric. לא, you tell me how you cleric. Hey, you tell me how you cleric. Fine. Let's take a look. I'm sure it's something much more powerful than Polymorph. She's a human being. No, she has a true Polymorph. No, she has a true Polymorph, just. כנראה שהיא עשתה פה פולימורף, יכול להיות שזה גם משהו אחר. אבל כן, יכול להיות שזה פשוט ספל מג'יק יעזור, ואין לנו את הלחשים, אין לנו כבר את הספל הזאת. שיר תגיד להם כשנעבור לאדם. איבדתי את כל הלחשים בלחימה נגד טרוברן פעם הבאה. נשחרר אתכם. נקסטה. תגיד, טזקה. חשבת אולי אם אין לך כרגע אל לשרת אותו, לעבור לשירותו של מורדין? לא, קודם כל צריך לדבר עם אלת המוות החדשה, ואז היא יעבוד תחתיה. אל תגמור מאל מוות. אני לא גונב מאל מוות, הוא עבד אל מוות מסוים, שהאל מוות הזה כבר לא כאן, אז זה לא אומר שאלת המוות... הוא לא יכול לשנות דומיין. אלא איך את יודעת את זה?
בגלל אני קורא את עוד... לפי הסיפורים של זוריאל, זוריאל, אני לא זוכר את השם. כן, בדיוק, לפי הסיפור של זוריאל. הוא שינה דומה. א', אבל אתה מתעסק פה עם שני אנשים גם של מלכת העורבים, ואנחנו מבקשים לך לא לנסות לקחת למלכת העורבים עובד פוטנציאלי. כן, אל תגנוב כל אף של הדומים של העילה שלנו. אבל למה אתם חושבים שלעילת העורבים יש חזקה עליו יותר מאשר כל איל אחר? הוא שירת את האל הקודם של הדומים, והוא יכול לשרת את הבא בצורה טובה מאוד. אז קודם כל שהוא ידבר איתה ואז. אז תתחיל, אל תזרע לו מחשבות בראש שהן לא דרושות. אני רק מציע לו מציע לו עבודה בשם האל שלי. לא, אם כבר, אני אמרתי לו שאני אשמח אם הוא יצטרף לעזור לי אחרי שנסיים פה במקום במשימה שהאלה שלי הביאה לי. אוקיי. כי זה עדיין אלת המוות ששלחה אותי למשימה. אז קודם כל... תראו, בסופו של דבר, הוא יחליט מה שהוא יחליט ולפי מה שהוא אומר, אין לו באמת החלטה. אז אני מניח שהוא יעשה מה שהוא יעשה בכל מקרה. ורן עוד פעם נתקע. לא, הוא לא נתקע, הוא לא נתקע. אני אסתכל עליכם, חכה עליכם שתגידו, אנחנו רוצים להמשיך. כן, זה אני רואה שרן נתקע לפעמים בפוזיציה מסוימת ואז פתאום זה משתחרר. טוב, בוא נפתח את הדלת אל כל הקומנרס והווטרנס המרושעים. אוקיי. שיר מוכנה? קומנרס וווטרנס מרושעים. לא צריך בכוח לפתוח, אנחנו כבר יודעים מבצד השני. בעדינות אפשר. כן, אתם פותחים את הדלת לאותו סוג של common area שכבר ראיתם עם הלוחמים והאנשים הפשוטים ובצורה יחסית רובוטית אבל עדיין מאוד מאוד נחושה כשאתם פותחים את הדלת כולם מסתכלים לכיוונכם ואז פשוט באים לעמוד לכם באמצע הדרך לא עצרתם אותנו מקודם, למה אתם עוצרים אותנו עכשיו? הם לא עונים? לא. הם עומדים אפילו בצורה יחסית נוקשה, באמת רובוטית, זה כאילו אם כבר דיברנו על רצון חופשי ומה אנשים עושים, נראה לחבר'ה האלה אין. אולי הם שומרים על הדרך הזאת בצורה חד-כיוונית. לא יודעת שכולם, מי שרוצה להיכנס, אבל לא לצאת. רגנר, מה עם יצירות של טרורובירן שעשו להם פולימורף לצורה הזו? אולי אתה יכול לשלוט בהם אם אתה בת? אני יכול לנסות. אני מנסה להשתמש בטבעת ולהגיד Let my people go. הם אפילו לא מסתכלים עליך בצורה... זאת אומרת, אם זה היה מישהו רגיל ואתה עושה דבר כזה, הרי כזה נתקע לך מבט של... והם אפילו לא עושים את זה. לא. אוקיי, אז הם לא יצורים של טרוב אחד. בניה שלא. טוב. שאלה אם מה נוכל לעשות כאן. מה סוג'סטיון שיר יש לך? למרות שזה נראה, לא יודע אם... בוא נדבוק אם היא יכולה להטיל את הלחש עכשיו, וזה לחש רמה 6. כן. או, רגע, אבל האם אנחנו עושים פרומה רמה 6? השאלה אם הם מבינים מה אמרנו להם עד עכשיו. הם לא מראים סימן שכן. אני לא חושבת שאפשר לדבר איתם. או. אבל אם הם הבינו, הם מתעלמים לכם. אבל כן, הם עומדים ככה שהם חוסמים את הדרך המעבר היחידה בין העמודים. שנפלס את דרכנו בכוח, אני לא בטוח אם הם יכולים באמת לתקוף אותנו ולעשות נזק. ברור לך שזה לא הצורה האמיתית שלהם וזה כאילו כנראה מפלצות. כמו שראינו שקרה בפאב. יש רק דרך אחת לגלות אברוסי. ותחיל לעבור. רגע, תגלגל אתלטיקס. אז אני אגלגל אתלטיקס. רגע, יש לי... רגע, לא, יש לי מטאטא. מה גובה החדר הזה? אני בטוח שיותר מ-10 פיט שזה מה שהוא צריך. לא, הוא צריך יותר מ-10 פיט אם הוא רוצה שהם לא יוכלו אפילו להגיע אליו, אבל הגובה של החדר הזה הוא 20 פיט. מעולה, אז...
אתה מבין אפשרות לאטק אוף אופורטוניטי או לא? מה? של רגנר בכלל מביא להם אפשרות לאטק אוף אופורטוניטי או לא מבחינת גובה? זהו, בשביל שלא יהיה אפשרות לאטק אוף אופורטוניטי הוא צריך יותר מ-10 פיט, הגובה פה הוא 20 פיט. אז אפשר להימנע מזה, קצר טוב, שיר בואי תעלי. רגע אחד. I need to check this thing. אם להם יש התקפות עם טווח. יש להם range attack? אוקיי. אירן, זה ברור לך שאנחנו חושבים שם עולת פה קרב, אם אתה חושב לעשות לנו איזה סופרייז. לא, ברור. אוקיי, טוב. במקרה הזה, אני לגמרי אבין אם תגידו No, nothing about this makes sense, זה הכל חשוד כמו אני לא יודע מה. קודם כשעברנו צקע, אמרנו שכולם מרושעים, אז שמנו עליהם עין עד עכשיו. איך אני פעיל את הקרב? לא, כי לא יהיה קרב, אין להם attack of opportunity, אין להם great attack. לא יהיה כלום כי אין כלום? בדיוק. בדיוק! אז כן. roll NPCs. הנה, אפשר לגלגל. או, 13, ניצחתי. זה לא גלגלי. היא לא חצה על ה... ערן, תגלגלי במקומי. אני רק אשאל גם, איפה המגן שלי? איזה מגן שלך? איפה ראית אותו? איפה שמת אותו בפעם האחרונה? Unseen Servant עם המגן. Unseen מגן. אני מניח שהוא פשוט הולך קצת מאחורי. נגיד, במקרה זה, פה. מתי הוא פועל? אחריי נגיד? נגיד. אם הוא רוצה להגיד אחורה. אוקיי, נגיד שהפקודה שנתת לו הוא פשוט לעקוב אחריך עם המגן, הוא עוקב אחריך עם המגן, בוא נגיד בונוס אקשן כדי לתת לו פקודה אחרת. סבבה. שיכולה להיות, יכולה להיות פשוטה או מסובכת, אבל תתחשב במוגבלויות שלו. אוקיי. הוא, אבל הוא יכול לעשות כל דבר כל עוד הוא ב... כן, זה בונוס אקשן, כל תור זה 15 פי תנועה יש לו. ואם הוא מתרחק יותר מ-60 הוא נעלם. כן, הקסם נגמר. אוקיי, משהו פה מוזר לי. אז אני אסלק רגע את זה ואת זה ואת זה. כי הם לא מתפקדים כמו שצריך. אני פשוט אשכפל אותם להיות וטרנס אחרים. אוקיי. אז אלו הווטרנס במקום. נהנים לה, בגלל שזה אנסין סרבנט, נהנים להירן יש טוקן של מגן פשוט. אני בטוח שאני יכול למצוא אחד אם אתה ממש רוצה. כן, עכשיו זה לא דחוף, אבל פעם הבאה זה יהיה נחמד. אוקיי, אז זה הולך לכאן. ושוב, אני מניח שזה קורה. זאת אומרת, הקרב מתחיל כשרגנר פה, ולמען האמת אפילו... יותר מזה. כשאני לא את הגובה ל-15 אז... רגנר מתחיל את הקרב. כי הוא בא באמת לעוף בגובה 15 פיט מעל, מעל כולם. אז בהנחה וכבר עשית 10 מזה, לאן אתה הולך עם שאר ה-40 ושאר התור שלך? ישר אחר... מאחוריהם. אוקיי, לך. I will. אתם יכולים לראות שהם כן עוקבים בעיניים אחרי רגנר כשהוא עושה את זה ומנסים כזה לתפוס אותו, אבל הוא גבוה מדי. ושיר אמרה שהיא גם עולה למוטטה. כן, שיר למוטטה שלך, כן. לפעמים של גובה, ואני שם את עצמי לידך רגע, חכה. אז אתה... על המוטטה. כן. אוקיי. שיר על המוטטה עם רגנר, כן. אז בוא נראה כמה יש לי, יש לי 50. אפשר עד ל... כן, אז זה 10 למעלה. אז עד לכאן. עד לכאן בתנועה אחת. כן, עד לכאן בתנועה אחת. ולפתוח אותה זה פרי אקשן. כן. אז שנצא מכאן? אוקיי. תגיד קשר את פני צקה, סומכים עליך שלבי איתה ברוס, הוא די פגיע. הוא די סקווי ש... אז אוקיי, אז פותחים את הדלת ועוברים דרך, אין שום בעיה. אתם רואים כבר את ה... חיילים כבר מתכוננים להילחם בכם וטזקה מסתכל על אברוס ולא מסתכל על המגן שמרחף מאחוריו והתנתקנו.
כמובן שאחרי שנכנסה לאינטרנט בפעם השלישית, אז שכחתי ללחוץ על ההקלטה של החלק האחרון של המשחק, אז הם ברחו מהשומרים המרופנטים כי אין להם יותר מדי מה לעשות. אברוס החליט שה-Unseen Servant עוטף את המגן ודוחף אותו ל-Bag of Holding, כדי שהוא לא ייגע בזה בטעות שהוא ינסה לשלוף את זה החוצה. טזקה לקח את אברוס ושנית מכולם אף בחזרה למקום עם העמוד הפריזמטי. הם נכנסו לחדר של נכנסו לקומה הראשונה של המגדל השפים, ושם מצאו את הפסל המחבק של הלסטר, שלא עושה כלום כי הוא פסל טלפוטציה אישי, ולכן רק בן אדם אחד מסוגל להשתמש בו. הם התחילו לחקור, מצאו את החדר הראשון, שזה המעבדת אלכימיה, אני הורדתי משם את הדמי ליץ', כי זה מטומטם, ואברוס התחיל לחפש רכיבים, הוא מצא ששם המון המון רכיבי אלכימיה ולחשים, אבל שום דבר באמת גרנדיוזי, ו... הערכת אלכימיה שהייתה למעבדה על השולחן שם שירחיתתה בה, אבל אין להם את מה לעשות עם זה כי זה brewing supplies או alchemy supplies, והם יצטרכו להתעסק עם זה הרבה, הם רוצים להשיג מזה משהו, אבל הם כן שלפו את הארגז ממתחת לשולחן ופתחו אותו, למרות שהם סומן עם הרונה של הלסטר. הם זיהו מבפנים משהו קסום, הם זיהו גם משהו קסום מהסיר שמרחף מעל האש ומכיל איזשהו שיקוי שהם עדיין לא בדקו, אבל הם החליטו שהדבר ראשון שמעניין אותם זה לפתוח ארגז מסתורי של הלסטר מתחת לשולחן הכימיה במקום סיר מסתורי מלא לשיקוי, והם מצאו שיש שם איזשהו יין שנקרא הלסטרס פיוטריסטיק פוג מש 17.5% מ-1531, זאת אומרת 40 שנה בעתיד. כולם החליטו להימנע מזה, שיר החליטה שהיא רוצה לשתות את זה, אז אחרי שהם הטילו זיהוי, שמצאו שיש משהו על הבקבוק. אז אחרי שהם הטילו זיהוי שגילה להם שיש קסם על הבקבוק שנועד למנוע ממנו להתקלקל, וגם יש קסם כלשהו על הבקבוק, על הפקק, שיקרה למי שיפתח את זה, שיר החליטה שהיא רוצה לנסות את זה, אז היא לקחה את אחד הבקבוקים בעזרת מייג' הנד, כי לשיר יש כוח 8. היא הצליחה לפתוח את הבקבוק איכשהו, קיבלנו את הרונה של אנצ'זמי או משהו כזה, שזה השני פסים עם עוד איזשהו קרלי בקצה, ואנחנו נחכה לשבוע הבא לגלות מה זה עושה לשיר וכמה רע זה. לילה טוב.